סטי, לא הולך. אין דבר. יבוא בדיוק על הגובה הזה. תשאיר את הכפיים. אין דבר כזה. אתמול עשיתי את זה. אז תביא. הופה, הנה, מקליט. בום, מוקלט, הנה על רבק העולם, מוקלט, תן לו מוקלט, הנה על העולם. עוד אחד, רגע. תן לי לך, איזה יופי. ברקורד, בטח ברקורד, מקליט, הנה מביא אותה עוד אחד עכשיו. חכה, תעזוב. אז אתה מספר לי. מקליט, חבל לך על הזמן, איזה פיצוץ הוא הביא שם. חכה, עכשיו מוריד את העמדה. את המקדש שלהם. מה הוא הוריד עכשיו? את המכל. הוריד את המכל. טלפון. הוריד את המכל. אמרתי לך, תעזוב, עכשיו ונשאיר את זה ככה. הלו. אמר לי, מה נשמע? מה שלום? ברוך השם. אללה, חרבנה.